שלהם לבר קוזרו! מה העניינים? מה קורה? איזה מבטים. כולם מסתכלים כאילו המנקה עלה לבמה. חבר'ה, אתם מזהים אותי? מכירים אותי פה? כי מזהים אותי לא טוב, פעם תפס אותי מישהו אומר לי, תדע, אני חולה עליך, היי, נודר אחי כל המשפחה שלנו, חבל לך על הזמן, מתקשר לאח שלו, אחי, אתה לא מבין ליד מה אני נמצא. אתה לא מבין ליד מה אני נמצא. ברנו טגניה. שאני חולה על ברנו טגניה, כן, הוא יקיר העדה. יום אחד הוא לא בחדשות, כל האתיופים. מסכן, פיטרו. אני רואה את זה בהופעות, ולא מצפים לראות אותך, פתאום... אתה מפתיע אותם והם רואים משהו שכרקע. פעם בא אליי מישהו אומר לי, אתה יודע מה זה להרוויח 30% פחות על אותה עבודה? כן? אתה יודעת מה זה לא להתקבל לעבודה? החשש הרי של הציבור שהוא לא אתיופי זה לבוא להופעה של בחור אתיופי. הרבה שנים ניסיתי להסתיר את זה ולשכנע את הצד השני. אני אגיד לו, לא, אני גם מדבר על דברים אחרים, כאילו, זה לא רק על זה. והיום אני אומר, זה על זה, כאילו. ואתה תאהב את זה. זה על זה ואתה תאהב את זה. אצלכם זה הרבה יותר קל. אצלכם זה הרבה יותר פשוט. אישה יכולה להגיד לאבא של אבא, זה גבר שלי, מבשל, מחתל, עושה הכל בבית. מה אבא שלה אגיד לה? כל הכבוד לך, בחרת גבר טוב. אשתי אמרה דבר כזה לאבא שלה, הוא לקח אותי לשיחה. אמר לי, תגיד לי את האמת. אתה הומו? יש בזה יתרון, הבולטות הזאת. אבל הבולטות הזאת היא גם צריכה להוכיח את עצמה. זאת אומרת שזה יכול להחזיק דקה, שתיים, ואחר כך אתה צריך להוכיח שאתה גם משחיק מעבר לזה שאתה שונה מכל השאר. מרגיש מפגש חתן קלה. בואי בשלום. ברקו ושלומו הם קול צעיר ופורץ בסצנת הסטנדאפ שחושף עולם חדש של הומור. אז היית מוציא את החולצה הלבנה. הם חלק מדור שכבר לא מתנצל, לא מפחד לצאת החוצה ולצחוק על הכל. אני כאילו באמת זוקף לזמן הרבה משמעות. זאת אומרת, כאילו, כי דברים קורים באופן טבעי, את יודעת, ההשתלבות היא כאילו הכרחית, כי העולם השתנה גם. אני הפכתי להיות צמחוני מסיבות כלכליות. מה שחשוב זה שזה טוב שישמע עוד קול, במיוחד קול קומי, כי זה משהו שהוא חלק בלתי נפרד מאיתנו, וזה מרענן. שיבואו עוד. כן. שלא יהיו כל כך טובים פשוט, אבל שיבואו. שיבואו. מה קורה, חמודי? זה... ראיתי אותך בכמה ערבים כאלה של... מרתונים כאלה. כן. מדבר על הפיל הגדול שבחדר שנקרא גזענות. וכשאתה עולה וישר שם את זה על השולחן, ישר מדבר על זה, ישר... ונותן להם לזוז בכיסא ככה, לא בנוח לרגע, אני מת על זה, אני מת על התחושה הזאת. נו, תודה. אתם יודעים שבהפגנה הגדולה שעשינו לפני שנתיים כמעט, היה בחור אתיופי שקוראים לו אדיסו גואדה, והוא זכה במרתון שקרה באזרבייג'אן, זה היה בשבוע של ההפגנה. זכה מקום ראשון והביא זהב לישראל. אתם לא מתלהבים. אתם רגילים לזה ששחורים מנצחים בתחרויות ריצה. אתם יודעים למה שחורים מנצחים בתחרויות ריצה? כי מי שמזניק זה אדם לבן עם אקדח. אתה עולה לבמה, כאילו, לפני שאני עולה, ואתה רואה את המבטים ואתה ישר, אתה מסביר להם. אתה אומר להם איזה מה... כן, כן, אני יודע מה זה, אני יודע מה עובר לכם בראש. אתם רוצים לדעת מי אני, מה אני יודע, מה אני לא יודע, מאיפה אני גיאוגרפית. ואז שאתה אומר להם, נניח, מאשדוד, אז יש להם מעין כזה. כן, כן. אוקיי, זה מסדר לנו אותה. זה עושה לנו סדר, נכון? זה עושה לנו סדר. ההומור הוא פתרון די נוח כדי לדבר על גזענות או קשיי קליטה, ולתווך אותם לקהל שבא מרקע אחר. אתה מפחד שקטלגו אותך או ישימו אותך במשבצת? תראי, בהתחלה לא ידעתי בכלל שיש, נגיד, משבצת. בהתחלה אתה רק רוצה לעלות, להצחיק. לא מפריע לי שיגידו סטנדאפיסט אתיופי. אם יגידו סטנדאפיסט שמתעסק רק בגזענות, זה יהיה לא נכון פשוט. התחתנתי מאוחר יחסית, אני בן 35, נראה בן 35? כן. התחתנתי מאוחר, אבל אני לא הראשון במשפחה שהתחתן מאוחר. גם אמא שלי התחתנה מאוחר, אבל זה קרה באתיופיה, זה עשה בלגן בכפר, וסבא שלי נורא התבייש. בכל זאת, ילדה בת שבע לא נשואה, אז... חלק גדול מהמופע הוא על זה. על כל הקשת של החוויה, זה לא רק על הגזענות, גם על הפערים החברתיים, התרבותיים, על הפערים בין דוריים, כאילו, זאת אומרת, יש, זה חוויה שהיא שלמה. אומייגאד, לוק איט אפ, וויט איט אפ.
קטנה, כולה אורפז עם אל שבעים, מדברת להורים שלה, בדיוק לא אומרת לה, אורפז, לך לצרות את החדר שלך, ואומרת לה, אמא, אבל אם את חופרת, ואני כזה באינסטינקט שלי. כאילו, אני מדמיינת את הקפקף של אבא שלי, שהוא מאוד פתוח. זה סיפורים כאלה מתמשכים כזה סטייל קווין הארט. אחת כשהיה ביחסות, בשעה חמש אומרת לך, היא מדייקת לך, היא פותחת לך זמן. לביאה את הסיפורים המאוד קוראים שלי מהבית. על ההורים, על אחים שלי גם. זו הדרך שלי לבטא את עצמי. זה מה שאני עושה. בא לי לעזור לעצמי גם, להתמודד עם הפער שיש ביני לבין ההורים שלי. עליהם. אנחנו גם צוחקים עליהם, ארוחת שישי, אנחנו צוחקים על ההורים שלי, כאילו. לא שאנחנו משפילים אותם, שיהיה ברור. אבל הומור זה חלק מאוד מאוד גדול מהבית, ממה שקורה בבית. נראה לי גם הומור זה חלק שהוא ממש מרכזי בעדה, שהרבה אנשים אולי לא יודעים, אבל אנחנו עדה נורא נורא מצחיקה. מצחיקה, ממש. ממש. כאילו, אנשים לא יודעים את זה שאנחנו מצחיקים, אנשים חושבים ש... יש לנו סטיגמה כזה, שאנחנו כזה ביישנים, חמודים או אלימים, וזה כזה, וואי, איזה אנשים עייפים, וכאילו, אנחנו לא רק זה, יש אצלנו מלא הומור וכזה, מלא צחוק, ואני חושבת שהיופי אצלנו, שאנחנו יכולים לצחוק על עצמנו. מהפאנצ'ים הראשונים היה על החוויה בישיבה על הספסל. אתה תשב איפשהו, ויגיע שוטר. כן, זו חוויה כזאת אמיתית שאתה מכיר, אבל פתאום לדעת שזה כל כך רחוק מהצד השני, שהם לא מכירים את הגרום. אגב, בכל שכונה. זאת אומרת, גם אם השכונה היא בלמטה, ברור שיגיע שוטר, ואם השכונה היא בלמעלה, אז ברור שיגיע שוטר. ופתאום, כאילו, פתאום נהיה דיון סביב ישיבה על ספסלים, כל מקום שהגעתי אליו, אמרתי, זה פתאום נהיה איזה אישו. יש גזענות. כשנולדה לי הילדה, התלבטנו איזה שם לתת לה. אמרנו, תן לי שם בעברית או שם באמהרית, לי נגיד קוראים ברקו. אני זוכר שהמורה שלי פעם ניסתה להחליף לי את השם. אמרתי, מה זה ברקו בעברית? אמרתי לה, ברקו זה אור, ניצוץ, ברק. אמרתי, למה שלא תחליף לברק? אמרתי, קוראים לך יונה. למה שלא תחליף לבולבול? חברים, זה הזמן שלי, תודה רבה לכם. שלום. למה לא צריך חולצה הזאת? אבל למה שמת? חיה? כיף. אני אוהב שאת מרחיבה, שאת מספרת בדיוק מה היה. הודעה שלקחתי אותה לבית הספר בבוקר, אז היא צעקה לי כזה, אבא, אני אוהבת אותך, ואני כזה... זה צובט כאילו כמה אנחנו לא מספיק אמרנו את זה להורים שלנו. וכשהם לא נמצאים, אתה מרגיש שזה הרבה יותר. מה שלומך? הייתי גר, לא רחוק מבית הספר. ואימא שלי תמיד הייתה נותנת לי 5 שקלים בשביל שיהיה לי מה לאכול. כי אז בזמנו קצת התביישנו באוכל שלנו. והיה פלאפל. בהתחלה הייתי קונה פלאפל, ואז הבנתי את של, בוא'נה, אני יכול בהפסקה הגדולה ללכת הביתה לאכול. שחור לבן. אז הייתי רץ הביתה, אוכל, ושומר את 5 שקלים. אתה יודע, חמוד הייתי. וה5 שקלים האלה, זה מבחינתי, זה היה לא לקנות פלאפל. זה היה החופש שלך, להרגיש כמו כולם. אמא שלי באיזשהו שלב, גם שהיא הייתה יודעת שאני בא לקחת את אוכל, היא עדיין הייתה ממשיכה להביא לי את 5 שקלים האלה. היא הייתה המודל שלי, היא מגדלת 4 אחים, עם כל הקושי של קליטה, התאקלמות, פרנסה שהיא לא עובדת, קשיי שפה. כל זה לא עצר באדם, לתת לנו, אף פעם לא הרגשתי חוסר ממשהו. נפטרה. אמא שלי נפטרה בינואר, אחרי מאבק במחלה. היית צוחקת מהבדיחות שלך? בטח. תקשיבי, אני לא זוכר. הייתי מצחיק אותה מאוד. כאילו, זה היה... היינו צוחקים על הכל. כאילו, גם עצם העובדה שהיא בכיסא גלגלים, והייתי עושה שטויות, כי זה שווה זה. זה ממש לראות. טיפה מרגש אותי אפילו. סורי. מה סורי? אשכרה. מה זה? לא, זה קונט.
זה שאני לא מאופר. כאילו הכאב, בגלל זה גם התחלתי לעשות סטנדאפ כנראה. הדרך שלי להיות נוכח בסיטואציה היא דרך הומור. זאת אומרת, גם אם הייתי ביישן וכאלה, אז הייתי צחוק, עושה צחוק. דרך הצחוק היית פתאום מתחבר לאנשים. אז היום, בשביל להעביר את הכאב, כאב זה גם גזענות, זה גם אלימות מסוימת, זה פחד ממשהו. אני עושה את זה דרך ההומור, הרבה יותר קל. וגוג'ו. וגוג'ו. שיתעלף פה. גוג'ו, אתה רוצה להגיד משהו? זה מהכלבים. באתיופיה היה לנו כלבים, את מבינה? הכלב היה כלב שמירה, פה גנב נכנס ומהיר אותי. יש נקודת מוצא לכתיבה שלך, זאת אומרת, נמצאת מיני, כל מיני מקומות שפועלים אצלך רגשית. אני אישית שם לב שהרבה דברים שהם כאילו אני חושש מהם, כאילו זה דרך לתקשר אותם. ואז אתה יוצא ערך חיובי. או, או, או לפחות אתה פותר את הבעיה, שהיא בעיה אמיתית, אם הפתרון הוא... קומדיה. הוא קומדיה. ואני אוהב להסתובב הרבה בתל אביב, כי כשאתה מסתובב הרבה בתל אביב קורה משהו מדהים. מה קורה? אתה מגדיל את מעגל החברים שלך. מה אני מתכוון? אתה פוגש אנשים שלא בהכרח, היית פוגש בשכונה שגדלת בה. ככה נוצר מצב שיש לי חבר ערבי, נורא טוב, קולגה, ולפני כמה זמן הוא הציע לי משהו, הוא אמר לי שלמה, בואי נרשם לערוץ למיליון. אמרתי לו, מה? הוא אמר לי שלמה. בואי נרשם לערוץ למיליון, אתיופי וערבי, אנחנו בתור עוברים את האודישנים. אמרתי לו, כן, אבל לא תגידו בנתב"ג, מה אני אעשה לך? אם אני אנסה להיכנס לראש וכאילו לנסות להבין את זה לעומק, אז אולי זה סוג של קבלה. שאתה מקבל משהו ברמה כזאת שאתה אומר, אוקיי, זה המצב. It is what it is, ואנחנו נצחק על... נצחק מזה לפחות, את יודעת, כאילו. יאללה, מתי תעשו איזה מופע שותף? פעם היה לי רעיון. תוכלים על איזה ערב התרמה. אנחנו נזמין אתכם לצלם את ההופעה המשותפת שלנו. כן, מצחיק. בכלל התרבות. בכלל התרבות. בתל אביב. זה הופך פעם אחת, אתה שם את כל האתיופים, אתה סוגר את הבסטה. משם גם יוצאים להפגנה. כן. זה גם ההופעה הכי מאובטחת שתהיה, כי כמה שוטרים שיהיו שם בחוץ. תודה רבה, רוני, שלמה בעברית.